יש? יאללה. 1, 2, 3, הראש על הכדור, מהר! 5, 6, 7, 8, 9, 10, עוד 5. לך תגול! לך תגול! שלומי, לך! לך תגול! לך תגול! לך שלומי, גמרת אותנו, שלומי! יאללה, אבי. 1, 2, 3, ראש על הכדור, כן? 4. סתכל על הכדור, סתכל על הכדור! 6, 7, 8, 9, עוד 3, עוד 3, מהר! 1, 2, עוד 1, צא! יאללה, שוט. על הכדור, 2, על הכדור, אל תשקר, 4, 5, 6, 7, עוד, 8, 9, 10, עוד 3 לפחות, 1, 2, עוד 1 אחרון! יאללה, לך! לא, לא. לאן באת? צריך לתת גול לפה! עוזי, בהצלחה, אחי. הלאה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אל תלך לקרן, 8, עוד 3, 9, הלאה, עוד! 9, עוד 5! 10, עוד 2 אחרונים, עוד 2. 1. אין. חדש. תעשה שנייה אחד. מהר אבל. יאללה. מהר. 2, מהר. 3, תעשה 15. 4, יד תסתתח עכשיו כבר. 5. מהר. 6. יותר מהר, יד. 7. מהר. 8. 9, 10, עוד 2, עוד 3, עוד 3. עוד 3. 1. 2. לך תגול! אני רוצה עוד אחד.